כן, מועדים לשמחה, אני מקווה שכולם מרגישים טוב ושיהיו בשורות טובות. אני רוצה לדבר קצת על מורי ורבי רב יוסף דוב הלוי סולובייצ'יק. אני הכרתי אותו בעיקר בשיעור היומי, בלימוד גמרא. הוא גם כן היה אחד מההוגי הדעות החשובים במאה הקודמת. ואני רוצה לדבר דווקא על הממשק בין המחשבה שלו לבין הלימוד תורה שלו. אז אנחנו נתחיל קודם כל בדיון הלכתי. נתחיל במשנה בדף קוף י' עמוד א' בפסחים. הביא לפניו מטבל בחזרת עד שמגיע לפרט הפת. הביא לפניו מצה וחזרת וחרוסת. אז אחרי שעקרו את השולחן, מביאים לפניו את המצה, החזרת, החרוסת. והראשונים דנו, למה צריכים עכשיו להביא לפניו? הרי הוא לא עכשיו אוכל, הוא עכשיו אומר את ההגדה. למה צריכים להביא לפניו? אז הפתרון הראשון זה שהביא לפניו בגלל שאנחנו דורשים בעבור זה בזמן שמצה ומרור מונחים לפניך, ובמחלת נאמר מונחים לפניך על שולחניך. זאת אומרת, יש צורך לנוכחות של המצה ומרור בזמן שאומרים את ההגדה. סיפור יציאת מצרים בעבור זה על מצה ועל המרור. זה יותר מפורש בפסוק דזוטרתא. תלמוד לומר בעבור זה בשעה שמצה ומרור מונחים לפניך, וצריך ליטול בידו מצה, לומר, מצה זו שאנו אוכלים על שומה. אז אחרי הדרשה בעבור זה בזמן שמצה מונח לפניך, אני אומר שהוא צריך ליטול בידו את המצה, ולהגיד מצה זו שאנו אוכלים על שומה, ואמור יתלנו בידו, ויאמר אמור זה שאנו אוכלים על שומה, וכו'. הדברים האלו מפורשים ברבנו דוד, הביא לפניו שהרי כשמוזג כל שני מביאים לפניו מצה וחזרת וחרוסת וגופו של פסח בשעתו, כדי שיספר ביציאת מצרים משעה שמצה ומרור מונחים לפניך. אז הפתרון הראשון להבין למה הביאו לפניו, זה כדי עכשיו מגיד אומרים את ההגדה בזמן שזה מונח לפניך פיזית ממש נוכחות של מצה ומרור. בניגוד לשיטה הזאת, בתוספות מביאים פתרון אחר. הביאו לפניו מצה, זה כדי שיאמר מצה זו שאנו אוכלים על שומה. בגלל שכתוב לחם עוני, לחם שעונים עליו דברים הרבה. כבר לפי תוספות, זה לא מצד בעבור זה שצריכים להגיד את ההגדה סיפור יציאת מצרים על פסח מצה ומרור, אלא זה משהו מקומי, משהו מאוד מצומצם. כאשר אני אומר מצה זו שאנו אוכלים, לחם שעונים עליו, אז אני צריך בעצם להראות את המצה. כך לפי תוספות, ומייג שעוקרים מחזירים לפניו המצה ומרור עליו, שהרי צריך לומר בהגדה מצה זו ומרור זה, כדאם הלחם עונדי שעונים עליו דברים הרבה. במקביל ללימוד לחם עונדי שעונים עליו דברים הרבה, תוסף בקט"ז עמוד א', ואמרתם זבח פסח, פירש באמירה שצריך לומר פסח זה שאנו אוכלים. אז גם לגבי פסח זה יש לימוד נפרד, פסח, ואמרתם זבח פסח, ובגלל שני הפסוקים האלו, לחם עוני ופסח, ואמרתם זבח פסח, אז יש צורך בעצם להביא את הקרא לפניו כדי לומר את המשפטים המצומצמים האלו. ובמפורש במנחת חינוך שבעבור זה, זה לא מלמד שצריך נוכחות פיזית של הפסח מצה ומרור. הדברים כבר מופיעים בתרומת הדשן, אבל כך מאוד מאוד מפורש במנחת חינוך במצווה כ"א. דקרינן בזמן שיש מצה ומרור מונחים, היינו בזמן שמצווים על מצה ומרור. וזה פשוט, במצה ומרור אינו מעכב הסיפור. ולא מצינו זה, במצווה זו יהיה תלוי במצה ומרור. אך התורה קבעה זמן ליל ט"ו דמצווים על המצה. כלומר, זה חופף אותו זמן. באותו זמן שאנחנו צריכים לאכול פסח מצה ומרור, זה בדיוק אותו זמן שצריכים לספר סיפור יציאת מצרים. אבל לא מדובר על צורך לנוכחות פיזית בעבור זה על שולחניך, שצריכים בעצם לומר את הסיפור יציאת מצרים על הפסח מצה ומרור. אוקיי, זה בנוגע לבבור זה, האם צריכים נוכחות פיזית, או האם צריכים בעצם באותו זמן. ואני רוצה בעצם לקחת את השאלה הזו ולדון במחלוקת אחרת שנחלקו בו הראשונים, בנוגע לזמן סיום סיפור יציאת מצרים. אנחנו יודעים שיש מחלוקת רבי אלעזר בן עזריה וחכמים, אם בעצם היו צריכים לגמור את אכילת הפסח עד חצות או עד הבוקר. לפי רבי עקיבא עד הבוקר, לפי רבי אלעזר בן עזריה עד חצות, סוגיה בכ"ח עמוד ב' בפסחים. ואכלו את הבשר בלילה הזה, רבי אלעזר בן עזריה אומר, נאמר כאן בלילה הזה ונאמר להלן, ועברתי בארץ מצרים בלילה הזה, מה להלן
עד חצות, אף כאן עד חצות. אז צריכים לאכול את הקורבן פסח עד חצות, ואכלו את הבשר בלילה הזה עד חצות. אמר לו רבי עקיבא, אבל לא נאמר בחיפזון, עד שעת חיפזון. ומתי הייתה שעת חיפזון? כאשר צריכים לצאת. לא היו יכולים לצאת מהבתים עד הבוקר. ולכן, שעת החיפזון זה בבוקר, ולכן אפשר לאכול את הקורבן פסח עד הבוקר לפי רבי עקיבא, ולפי רבי אלעזר בן עזריה עד חצות. עכשיו, מה זה עושה בנוגע לשאלת סיפור יציאת מצרים? האם זה רק לגבי קורבן פסח, אבל כל שאר הדברים, ליל הסדר זה עד הבוקר, ורק קורבן פסח זה עד חצות? או האם בעצם ליל הסדר מפסיקה בחצות? אז יש, רבא אומר, בהמשך אותה גמרא, אמר רבא, אכל מצה בזמן הזה, אחר חצות, לרבי אלעזר בן עזריה לא יצא ידי חובתו. שגם מצה אי אפשר לאכול אחרי חצות. אם אכלת אחרי חצות מצה, לא יצא ידי חובתו. עכשיו, מה הקשר? פשיטה, כיוון דאיתקש של פסח כפסח דמי, לכאורה יש הקש בין המצה לבין הפסח, אז מהו דתימה האף כקרא מהקשה? לא כתוב, המצה אומרם יאכלו, לאכול את זה יחד על קורבן הפסח, אבל אנחנו אוכלים מצה בגלל פסוק אחר, בערב תאכלו מצות. זאת אומרת שמצות זה מצווה בפני עצמה ולא תלויה בפסח. בכל זאת, דחי הדרי קרא למלטה כמיתה הדרי, כאשר הפסוק אומר, נכון, יש מצווה לכל מצה, אבל לכל מצה באותה תקופה שאוכלים את הפסח עד חצות. אז רב מחדש שהדין של אכילת מצה, כמו הדין של אכילת פסח, לפי רבי אלעזר בן עזריה, זה רק עד חצות. ואם כן, בזמן שהמצה אומר, אנחנו מפניך, לכאורה זה מתי? לכאורה זה עד חצות, ולא יותר מזה. ולכאורה כך מפורש במחלתא. דבר אחר, מה עדות והחוקים? רבי אלעזר אומר, מניין אתה אומר שאם הייתה חבורה של חכמים, של תלמידים, שצריכים לעסוק בהלכות פסח עד חצות, לכך נאמר מה העדות. לכאורה, העיסוק בהלכות פסח, לכאורה זה מקביל לסיפור יציאת מצרים, ונאמר כאן שזה רק עד חצות. ואם כן, לכאורה פשוט וברור, שהדין של סיפור יציאת מצרים, לפי רבי אלעזר בן עזריה, זה רק עד חצות, וכך מפורש ברן. הרן אומר שאם אנחנו עוסקים כמו רבי אלעזר בן עזריה, צריכים גם כן לגמור את ההלל עד חצות, בגלל שהוא מבין שגם הלל זה חלק מסיפור יציאת מצרים. הרן על הריף, בדף כ"ז עמוד ב', בדפי הריף, הלכה חזינה לחומר כרבי אלעזר בן עזריה, ולפיכך צריך להיזהר, ולאכול קודם חצות מצה של אפיקומן, ואפילו בקריאת ההלל, החמירו בתוספות לקרותו קודם חצות. ואם כן, לכאורה, אם גם, זה כולל גם הלל, זה לא רק אכילת הפסח והמצה, זה גם כן כל סיפור יציאת מצרים, צריך להיות לפני חצות. אבל בניגוד להבנה הזאת, יש את הסיפור המפורסם בהגדה של פסח, מעשה ברב לזר, רבי יהושע, רבי לזר בן עזריה, רבי עקיבא, רבי טפלון, שהיו מסובים בבני ברק, והיו מספרים יציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידים ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. יש מן האחרונים שדיכו מהמקרה הזה, שגרם לבן עזריה לא הלך לישון, אלא המשיך בסיפור יציאת מצרים עד הבוקר. ולמה הוא לא הלך לישון? הרי לפי שיטתו, נגרה כבר ליל הסדר, ונגרה את המצווה של סיפור יציאת מצרים. וכמובן, השאלה הזאת היא לא מוכרחת, יכול להיות שהוא רצה, הוא היה בעירו, בבני ברק, בעירו של רבי עקיבא, ולכן הוא הצטרף, למרות שלפי דעתו אין מצווה, אבל יש דיקו מכאן, שבאמת גם לפי רבי אלעזר בן עזריה, סיפור יציאת מצרים זה עד הבוקר. שתי שאלות. שאלה אחת, לכאורה זה נגד התוספתא. כתוב שם לפי רבי אלעזר עד חצות. לעסוק בהלכות פסח עד חצות. ודבר שני, זה לא בזמן שמצה ומרור מונחים לפניך. אז התשובה אולי הפשוטה ביותר, הוא לומר שהמחלתא עוסקת בהלכות הפסח. הלכות הפסח זה הדינים. הדינים הם תלויים בפסח. ברגע שאתה גומר לאכול פסח, אז אין טעם ללמוד הלכות הפסח. בעצם מדובר, העיסוק בהלכות הפסח זה בגלל לא בגלל סיפור יציאת מצרים, אלא בגלל שאתה אוכל פסח, ולכן יש לעסוק בהלכות הפסח בזמן אכילת הפסח. נגמר זמן אכילת הפסח, אז תספר את הסיפור, אבל אל תלמד הלכות הפסח. אבל מהמקורות משמע שהלימוד של הלכות הפסח זה לא רק כדי לדעת איך לקיים את מצוות
הפסח, אלא זה קיום בסיפור יציאת מצרים עצמו. אם אנחנו חוזרים למחלוקת שאמרתי מקודם, מאיפה לומדים שצריכים לעסוק בהלכות הפסח? מה העדות והחוקים? וכאן רבי אליעזר אומר, מכאן שצריכים לעסוק בהלכות הפסח. לפי דבריו זה החצות, לא לומדים החצות מה העדות והחוקים. מהעדות והחוקים לומדים שצריכים לעסוק בהלכות הפסח. ובתוספתא, חייב אדם לעסוק בהלכות הפסח כל הלילה, אפילו בינו לבין בנו, כאן זה לפי שיטת חכמים לכאורה, שזה עד הבוקר, אפילו בינו לבין בנו, אפילו בינו לבין עצמו, אפילו בינו לבין תלמידו. ואם כן, כאשר אנחנו חייב אדם להרבות בסיפור יציאת מצרים וכל המה בהרי זה משובח, בתוספת מובא במקביל חייב אדם לעסוק בהלכות הפסח. ומעשה ברם גמליאל וזקנים שהיו מסורים בבית ביתוס בן זונים בלוד, והיו עסוקים בהלכות הפסח כל הלילה על קרות הגבר, כן, במקביל לסיפור של בני ברק, שהיו מספרים בסיפור יציאת מצרים, בתוספת מובא מעשה מקביל, שהיו עוסקים בהלכות הפסח עד קרות הגבר, עד שבאו תלמידים ואמרו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית בעצם. ומכאן דייק רב סולובייצ'יק, שיש קיום לא רק לספר את הסיפור, מה שקרה, לא רק לספר את הפסח מצרור על שומה, דברים שקשורים לסיפור, לשיבוד, למהירות, לגאולה, אלא גם כן לימוד תורה, ללמוד את ההלכות של פסח מצה ומרור. והוא הביא לזה ראיה נוספת, וזה מה שאנחנו אומרים בהגדה, המקור במחילתא, חכם מה הוא אומר, אותו פסוק שראינו מקודם, מה העדות והחוקים, שהציבה של אלוקינו אותנו, אף אתה פתח לו בהלכות הפסח, אין מפתירן אחר הפסח אף יקומן. אז מה אומרים לבן החכם? הלכות הפסח. והגרסה של הגר"א זה עד אין מפתירין. לומדים כל מסכת פסחים עד המשנה האחרונה, עד אין מפתירין אחר הפסח אף יקומן. אז אנחנו רואים שמהפסוק, מה העדות והחוקים, לומדים שצריכים ללמוד את ההלכות של פסח, מצה ומרור, ולא רק לספר את הסיפור. אלא לכאורה, אנחנו ראינו שזה רק עד זמן שפסח מצו ומאמר לכם לפניך, לכאורה רק עד חצות. וכדי להסביר את הדברים, אני רוצה לחלק בין שני סוגים של סיפור יציאת מצרים. שני דינים בסיפור יציאת מצרים, אני חושב שהדברים הם נמצאים כבר, הזרע של הדברים נמצאים כבר בהגדה שהוציא ידידי רבי יצחק ליכטנשטיין, אבל השיח הגריד, אבל אני רוצה קצת לפרט עוד יותר. יש גמר בפסחים, דף קט"ז עמוד ב', אמר רב אחא בר יעקב, סומא פטור מלומר אגדה. מי שעיוור, הוא פטור מלומר את האגדה, כתיב הכא בעבור זה, וכתיב הטם בינינו זה, כתיב לגבי בן צור ומעורר בינינו זה. מה להלן פרט לסומא? כן, בינינו זה, אז אם ההורים הם סומים, הם עיוורים, הם לא יכולים להפוך את הבן להיות בן צור ומעורר, בגלל שצריכים להגיד בינינו זה. זה להצביע באצבע זה, ולראות. ואם הם לא רואים, הם לא יכולים לומר בינינו זה. אז אותו דבר בעבור זה, להצביע. אף כאן פרט לסומים. איני, האם זה באמת נכון? האמר מרמה, שאלתינו לרבנן דבי רב ששת, שאלנו את אלו שעשו את הסדר יחד עם רב ששת, עם רב יוסף. רב יוסף היה עיוור, סגי נהור. מאן דאמר גתא בי רב יוסף, מי זה שאמר את האגדה אצל רב יוסף? אמרו רב יוסף, רב יוסף אמר את האגדה. איך הוא יכול להוציא את האחרים המסובים? הרי הוא עיוור. מאן דאמר גתא בי רב ששת, מי אמר את האגדה אצל רב ששת? גם רב ששת היה עיוור. רב ששת, התשובה רב ששת אמר. אז איך רב ששת ורב יוסף אמרו את האגדה והוציאו את האחרים, את המסובים, ידי חובתם, אם הם פטורים? בגלל שבעבור זה, והם לא יכולים להצביע. אז הגמרא אומרת, כסב רבנן מצא בזמן הזה רבנן. שהם סוברים שמצא בזמן הזה רבנן, ולכאורה הקריאה הפשוטה של הגמרא, שמצא רבנן, אז גם כן סיפור יציאת מצרים מרבנן. ואם כן, רב ששת ורב יוסף חייבים מדרבנן ויכולים להוציא את המסובים. לכאורה הגמרא הזאת נגד מה שראינו במנחת חינוך. מנחת חינוך אמר, לא ראינו שום תלייה
של סיפור יצרים עם, עם פסח מצה ומרור. זה רק באותו זמן. למדנו שכמו שיש חיוב בליל יודלין, בליל הסדר, יש חיוב אכילת מצה, כך יש חיוב של סיפור יצרים, אבל אין שום תלות ביניהם. הנה הגמרא אומרת שאם מצה בזמן הזה דרבנן, אם אנחנו לא דורשים בערב תאכלו מצות, ורק על מצות הם יאכלו, אז גם כן אין חיוב סיפור יציאת מצרים. הרי זה לא רק באותו זמן, אלא זה תלוי זה בזה. ואני זוכר כאשר הייתי בשיעור של הרב סולובייצ'יק, הוא ענה תשובה על זה, אני לא זוכר מה הוא ענה, אבל עכשיו שאני מנסה לשחזר את, את התשובה, אני חושב שהתשובה לשאלה הזאת היא כך, שבעצם יש שני פנים למצוות סיפור יציאת מצרים. יש פן אחד שתלוי בעבור זה, להצביע פסח מצה ומרור. שאתה אומר, אמרם גמליאל, כל מי שלא מגיע דברים אלו לא יצא ידי חובתו. חלק ממצוות סיפור יציאת מצרים זה להסביר פסח מצה ומרור. זה, בעבור זה, העניין הזה, זה בעבור זה. אבל חוץ מזה, יש סיפור לספר את כל הסיפורים, וכל מה שקרה, את הסיפור כולו. לא רק לספר מצה זו שאנו אוכלים. זה חלק מעקב. כל מי שלא מגיע דברים לפסח לא יצא ידי חובתו. חלק מהסיפור חייב לכלול גם כן את המצה זו שאנו אוכלים, מור הזה שאנו אוכלים, פסח זה שהיו אבותינו אוכלים. והתלות של הפטור של סומה זה על הפן הזה של רם גמליאל היה אומר. זה הם לא יכולים לומר לפי הדרשה הזאת. הם לא יכולים להגיד מצה זו שאנו אוכלים. לכן הם לא יכולים לצא ידי חובה. אבל שאר הסיפור על האירועים ומה היה במצרים, זה כן יכולים לומר. ואם כן, כאשר אנחנו אומרים מצה בזמן הזה דרבנן, זה פותר אותה מהפן הזה של מצה זו שאנו אוכלים, אבל לא פותר אותה מסיפור יציאת מצרים. אם כן, בעצם יש חלק מסיפור מצרים שכן תלוי בנוכחות של פסח מצה ומרור. זה מה שתוסו קרא, לחם עוני, לחם שעונו עליו דבר מהבי, צריכים לספר חלק מהסיפור על המצה ועל הפסח, ואמרתם זבח פסח, אבל חוץ מזה יש סיפור שלם, שלא תלוי בנוכחות, וזה סיפור האירועים ומה שקרה, ולהתחיל בגנות ולסיים בשבח, וזה לא קשור למצה זו ופסח זה. אז אמנם רב יוסף ורב ששת לא יכלו להוציא את המסובים, את הפן של מצה זו שאנו אוכלים. אבל את שאר הסיפור כן יכלו להוציא. ואם כן, אם מצה בזמן הזה דרבנן, נשאר רק הפן של הסיפור של האירועים. אוקיי, אם כן, אני רוצה לחזור לשאלת חצות. יכול להיות שגם כי כאשר מדובר על חצות, אם פסח ומצה נגמר בחצות, בעבור זה הנוכחות של פסח מצה ומרור, זה נגמר בחצות. לכן הלכות הפסח של חלק מהסיפור של יציאת מצרים, או רם גמליאל, זה צריך להיות לפני חצות. אבל מה שיכול להיות אחרי חצות, זה כל שאר הסיפור. לספר ביציאת מצרים עד הבוקר, זה אפשר לעשות. בגלל שזה לא תלוי בפסח מצה ומרור. וכתוב במגילה, זה הכלל, דבר שמצוותו ביום כאשר כל היום, דבר שמצוותו בלילה כאשר כל הלילה. אם כן, סיפור ימצאים שמצוותו בלילה כאשר כל הלילה. רק הבעבור זה שתלוי בנוכחות, זה רק עד חצות. ואם כן, כאשר כתוב בגמרא שלפי רבי אלעזר בן עזריה, פסח עד חצות, מצה עד חצות, אז גם כן רב גמליאל, או הלכות הפסח עד חצות, כפי שכתוב במחלתא. אבל הסיפור, כל מצווה שבלילה, מצוותו כל הלילה. אוקיי, מה שאני רוצה עכשיו לעסוק זה אולי ההיבט המחשבתי שעומד מאחורי הדברים, בגלל שיש כאן דבר שמאוד מפתיע. אני מבין את הסיפור של יציאת מצרים, אני מבין גם כן שהסיפור צריך לעסוק גם כן במצוות הלילה, כדי לא רק לספר אלא גם כן להראות על ידי מעשים את מה שקרה, ולכן אוכלים את המרור, אוכלים את הפסח, אוכלים את המצה. כל זה אני מבין. אני מבין שצריכים להסביר למה אני אוכל, בגלל שזה חלק מהנרטיב של הסיפור. מצה זו שאנו אוכלים על שומה. אבל למה באמת שהלכות פסח, מצה ומרור יהיה חלק מסיפור יציאת מצרים?
זה כבר שאלה ש... שלא כל כך פשוט. האם זה חלק מהסיפור? למה זה קשור? מה הקשר בין הלכות? למה לפי רב סולובייצ'יק? הוא הבין שכאשר הגמרא אומר שהיו עוסקים בהלכות הפסח עד הבוקר, לא רק עסקו בשולחן ערך, אלא בלימוד, לימוד התורה, לא מדובר רק על הלכות כדי לדעת איך לצאת ידי חובה. אלא זה חלק מסיפור יצריים ללמוד את ההלכות של פסח מצו מרור. והשאלה באמת, למה? מה הקשר בין הדברים? אז אמנם זה נאמר ממה העדות והחוקים, אבל צריכים גם כן להבין את, את הרעיון שעומד מאחורי הדברים. ומה שאני רוצה לטעון זה בעצם לחזור קצת לאיש הלכה. אם מי שקרא את איש הלכה יודע שאיש הלכה בנוי בהקדמה על איזשהו חילוק בין איש הדת לבין איש הדעת. איש הדת זה אדם שבעצם לא מעוניין בעולם הזה, אלא מנסה בעצם להגיע לעולם אחר, עולם דתי, להתקרב אל השכינה, ובעצם מכחיש את העולם הזה. ויש לו שאיפות דתיות שבעצם מסלקות אותו מתוך העולם הזה. איש הדת לעומת זאת עוסק בעולם הזה, אבל אין לו את הפן הרוחני, אלא עוסק בעולם הזה. והאיש הדת שרב סולובייצ'יק מדבר עליו, זה איש שבעצם חושב על, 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 עושה קונסטרוקציות, איך העולם בנוי וכל מיני משוואות כדי להבין את העולם, ואחר כך מיישם אותם לתוך העולם הגשמי. אז זה עולם של אידאות, עולם של רעיונות, שאחר כך יש אפשרות ליישם אותם בתוך העולם. אז מצד אחד, איש הדעת אין לו את הפן הרוחני, הוא לא קשור לקהל. מצד שני, הוא מחובר לעולם. איש הדעת מנותק מעולם, אבל מחובר לכן. הוא ראה את איש הלכה כאדם שבעצם מחבר את שני עולמות האלו. שעוסק בגילוי של דבר השם בתוך העולם, שזה התורה, ובאידאה של הדברים, יוצר את הרעיונות של הדברים, ואחר כך מיישם אותם בשטח על ידי קיום הלכה. עכשיו, אני רוצה לשאול שאלה מאוד מאוד פשוטה. למה רב סולובייצ'יק קרא לספר, למסע הזה, למה הוא קרא לזה איש הלכה? זה איש התלמוד, זה הוויות אביי ורבא, זה איש שלומד, זה איש העיון. הוא מדבר על אותו איש הלכה שהוא לא אוהב לקחת תפקיד רבני. הוא אוהב ללמוד בעיון, והוא לא אוהב לקחת תפקיד רבני. הוא לא אוהב ללמוד, לצמצם את עצמו רק לדל רמות של הלכה, אלא הרעיון שעומד לחקור את כל העולם ההלכתי. למה הוא קרא לזה איש הלכה? ולכאורה הוא מדבר על הלמדן. האב טיפוס שהוא מדבר עליו זה הלמדן, זה לא הפוסק, אלא הלמדן. ונדמה לי שהדברים קשורים לאיך שרב סולובייצ'יק לומד את הקשר שבין הלימוד תורה לבין ההגשמה של לימוד התורה על ידי קיום הלכה. וזה בעצם הכותרת של השיעור, הקשר בין התלמוד לבין המעשה. אני רוצה רק לצטט מקטע אחד באיש הלכה. האידיאל של איש הלכה איננו גאולת עולם על ידי עולם למעלה ממנו, אלא על ידי עצמו, על ידי הסתגלות המציאות המוחשית להווי האידיאלית של ההלכה. אם אדם ישראל חי על פי הלכה, וחיים על פי הלכה פירושם הכרת ההלכה כשילה עצמה וקשה על עולם הריאלי, הבנת ההלכה, עולם הלכתי, זה על ידי לימוד, זה לא לדעת רק מה לעשות, אלא מדובר בעצם על האידאה של ההלכה, לחקור את ההלכה, לראות את השורשים של ההלכה, להבין את ההלכה על היסוד. זאת אומרת, להבין, ללמוד את זה בעיון. ההלכה למעשה זה רק איזשהו הגשמה באופן חלקי, אולי באופן אפילו לא מושלמת, של אותו רעיון של הלכה, איך אני עושה את זה דווקא על ידי הידיים והרגליים. אבל איש הלכה בעצם מצד אחד הוא מבין את העומק ואת הרעיון ואת האידאה של הלכה באופן מושלם, אבל הוא לא מנותק מהמציאות בגלל שאחר כך הוא מגשים את זה בעולם המעשי על ידי המעשים. כל הוויכוח של תמיד מול מעשה זה כאשר אתה מנסה לנתק מהם. אבל בעצם במחשבה של סולובייצ'יק, הלימוד בעיון של הלכה הוא חלק מהקיום. כמו שאנחנו אומרים,
מצוות צריכות כוונה או לא צריכות כוונה, אבל עדיין כוונה הוא חלק מהמצווה. יש קיום לא רק, הרב סלבצ'יק חילק בין לעשות את מעשה המצווה והקיום שבלב. הקיום שבלב זה הרעיון שעומד מאחורי ההלכה. הרעיון שעומד מאחורי ההלכה לפי הרב סלבצ'יק זה לא רק מדוע הקדוש ברוך הוא ציווה אותו, לא רק מצה זו שאנו אוכלים ולחשוב על השיבוד ועל הגאולה ועל המרור הזה, המרירות, זה לא רק הקיום שבלב, זה לא רק הסיבה שהקדוש ברוך הוא ציווה, אלא הקיום שבלב זה גם כן להבין לעומק, גם כן בעיוני את הגילוי של דבר השם שהוא נתן לנו על ידי התורה. לכן זה לחקור באופן למדני את ההלכה. כאשר אתה בעצם מבין עיונית והלכתית את ההלכה, זה דרך להגשים את ההלכה באופן מלא. אז כאשר אתה מחבר קודם כל את הלימוד העיוני ואחר כך אתה פועל אותו על ידי מעשה, אתה מקיים את המצווה באופן מלא. לכן יש הרב סלבצ'יק, כאשר הנשמה פרמסתנו, אתה לומד קודשים, בגלל שזה גם כן להבין את העולם שהגש בו, הדבר השם שנגלה לנו בתורה, על ידי לימוד הלכה, גם דברים שאי אפשר לקיים אותם למעשה. אבל יש בזה איזשהו קיום של הקרבה כאשר אני מבין אותם. קיום חלקי, קיום לא מושלם, בגלל שאי אפשר ליישם אותו. כרגע אין לנו בית המקדש ואנחנו לא יכולים להקריב. ובכל זאת הלימוד הוא חלק מעולם ההלכה, לא רק עולם הלימוד. רב סלבצ'יק הגיע לארצות הברית. ארצות הברית, בשנים שהוא הגיע אליו, וגם היום, תפיסת עולם קפיטליסטי, פרגמטי, מעשי. היו אנשים שהיו בלבטים, רצו לקיים את המצוות. אבל עולם הלימוד הרעיוני לא היה חלק מעולמם. רב סלבצ'יק ניסה לקחת את הציבור הזה, להכניס לתוכם את המשמעות, לא רק של לקיים מצוות, אלא שחלק מקיום מצוות זה גם כן להבין את ההלכות, ללמוד, להכניס לימוד תורה לתוך הבתים של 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 אנשים בארצות הברית. והסבצ'יק מדבר על זה שאנשים מקיימים את ההלכות, אבל מה שעומד בעומק מאחורי ההלכה זה הם לא מובנים. את הסיפור המפורסם של הסבצ'יק סיפר בין היהודי של שבת ליהודי של ערב שבת, שיש יהודי של שבת שהוא עושה את כל המעשים, אבל הלב שלו שהוא כל כך מתרגש לקראת השבת, של ערב שבת, זה הוא לא מוצא בארצות הברית. והוא נסע בעצם שבארצות הברית לא יהיה רק קיום של מעשה המצווה, אלא גם כן קיום שבלב. עכשיו, חלק מקיום שבלב זה לא רק להבין את הלמה של המצווה, אלא גם כן לחקור בעיון את המצווה. לכן, אם אנחנו רואים פסח, מצה ומרור כחלק מסיפור יציאת מצרים, זאת אומרת שכאשר אני אוכל את המצווה, אני מספר את הסיפור על ידי אכילת המצווה, אני מספר את הסיפור על ידי אכילת המרור, אז אני לא צריך לדעת רק פסח זו שהיו אבותינו אוכלים על שומה, אלא גם כן את הלכות הפסח. לא רק מצה זו שאנו אוכלים על שומה, אלא גם כן הלכות המצווה. מה בעצם ההלכות של המצווה, ההבנה של התורה, דבר השם שנגלה על ידי התורה של המצווה. ועל ידי לימוד של הלכות של פסח, מצה ומרור, אתה מקיים את הפסח, מצה ומרור, שהוא חלק מהסיפור יציאת מצרים. ואם כן, הפן הזה, זה רק הרחצות. זה החלק מהבבור זה. יש חלק מהסיפור שתלוי בפסח, מצה ומרור, וזה הרחצות בזמן שמצה ומרור אנחנו לפניך באופן פיזי, באופן ממשי. לפי רב אלעזר בן עזריה, זה הרחצות. רם גמליאל היה אומר, זה הרחצות. והלכות פסח עד חצות. אבל אחר כך אפשר גם כן לספר את המשך הסיפור, ואפשר אולי גם כן לקרוא את ההלל, וברגע שאנחנו כן חווים לעומק את הסיפור של יציאת מצרים, לפי כך אנחנו חייבים להודות ולהלל ולשבח, להמשיך את הסיפור של מצרים עד הבוקר, עד שנגיע לרבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית, שלכולם מועדים לשמחה.